אז בואו נראה איך אנחנו יכולים לבצע את הקונדישן הכי פשוט בפיתוח תוכנה בג'אווה. מה שאנחנו רוצים לעשות זה פשוט לקלוט מהמשתמש את הגיל שלו ולבדוק האם המשתמש גדול או שווה, הגיל שלו גדול או שווה ל-13, ואם כן להגיד לו אתה יכול לפתוח חשבון פייסבוק בדיוק כמו שעשינו בפרזנטציה בסרטון הקודם. אז ראשית אנחנו צריכים לומר למשתמש, please enter your age, נוריד פה את ה-ln, נפתח כאן int age, ואנחנו צריכים גם שיהיה לנו אפשרות לקלוט מידע מהיוזר. בואו ניקח scanner, console שווה new scanner, system in, נבוא פה לסוף, ונגדיר console. Close ועכשיו אנחנו יכולים to console.next int לקלוט גיל של משתמש עכשיו כשאנחנו בתור מתכנתים כותבים את הקוד הזה אנחנו לא יודעים איזה גיל המשתמש יכניס אנחנו רוצים להציג לו את ההודעה you can open a facebook account רק אם הגיל גדול או שווה ל-13, שזה בעצם החוקים של פייסבוק ברוב המדינות. אז בואו נבצע בדיקה. את הבדיקה אנחנו מבצעים על ידי פקודת if, שזה באנגלית אם פותחים סוגריים. בתוך הסוגריים אנחנו רושמים לעצמנו את הביטוי הבוליאני, בוליאן אקספרשן. ומה שאנחנו רוצים לבדוק זה האם age גדול או שווה ל-13 בצורה כזאת. עכשיו אנחנו צריכים לפתוח בלוק. ואוטומטית הבלוק נסגר כשאנחנו יודעים שורה, ואם הביטוי הבוליאני הזה הוא true, המחשב יבצע את מה שאנחנו כותבים בבלוק, שזה יכול להיות שורה אחת או יותר. אז בואו נציג לו פה, you can open a facebook account, ואפילו נעשה את זה עם סמיילי שמח. בואו רגע נריץ. נקבל כאן מהיוזר את הגיל שלו, ובואו נניח שהגיל שלו זה 16, Enter, ונראה שאנחנו רואים You can open a Facebook account. בואו נריץ שוב, ונקלוט מהיוזר 11, Enter, ונראה שלא קיבלנו שום דבר, והתוכנית בעצם הסתיימה לה. גם אם אנחנו כותבים פה סדרה של פקודות, כולן ביחד התבצעו. אם התנאי הזה הוא true, מפני שכולם נמצאות בין הפתיחה לסגירה הזאת. בואו נראה, נכניס 16 ונראה שאנחנו רואים את כל הפקודות בבת אחת. נריץ שוב, נכניס 12 ואנחנו לא מקבלים אף אחת מהן ואנחנו רואים לפי זה שאין פה אדום שהתוכנית הסתיימה. אם אנחנו כותבים כאן משהו, לדוגמה end, האם ה-end הזה קשור לפקודת ה-if הזאת? והתשובה היא לא. פקודת התנאי מתחילה פה, מסתיימת פה, כל מה שנמצא כאן לא קשור אליה, זה בעצם המשך התוכנית. ולכן, מתי אנחנו נראה את ה-end? בכל מקרה לא משנה מה היוזר הכניס. נניח שהיוזר מכניס 18, אנחנו רואים you can open a facebook account, שזה זה, והתוכנית ממשיכה ואנחנו רואים את האנד. בואו נריץ שוב, נכניס 11, enter, ואנחנו לא רואים you can open a facebook account, כי הפקודה הזאת ספציפית שייכת ל-if, והנה אנחנו כן רואים את האנד, כי הוא מסיים את הכל. אם, קיימת לכם פקודה אחת ויחידה שקשורה ל-if או לפקודות אחרות שאנחנו נראה בהמשך, אנחנו יכולים להוריד את הסוגריים המסולסלים, כלומר את הבלוק. אם יש לנו רק פקודה אחת, אנחנו מותרנו לעשות דבר כזה. שוב פעם, אם אנחנו נריץ את הקוד הזה, נכניס 18, אנחנו נראה you can open a facebook account. ו-end שלא קשורה בכלל ל-if. אם אנחנו נריץ ונכניס 11, אנחנו לא נראה את הפקודה הזאת כי היא כן קשורה ל-if. אם יש לנו מספר פקודות שאנחנו רוצים להגדיר שכולן יהיו שייכות ל-if, אנחנו לא יכולים לעשות את זה בצורה כזאת ב אנחנו חייבים לעטוף אותם בבלוק, כאן וכאן. בכדי שכולן יהיו שייכות לאיף. אם אנחנו נריץ את זה בצורה כזאת, שתי הפקודות האלה לא יהיו שייכות לאיף בלי קשר אם כתבנו אותם פה, או אם כתבנו אותם כאן, או אם כתבנו אותם בכל מקום אחר. הם לא שייכים.